מה קורה חברים? נמאס לכם שהכלב שלכם מושך אתכם בטיולים, רודף אחרי חתולים, מרים כל דבר מהרצפה, הגור הקטן עושה צרכים בכל הבית, הורס את הסלון? בדיוק בגלל זה אני מזמין אתכם להצטרף לקבוצות האילוף של דוגס לידר. בקבוצות האילוף נבנה לכלב שלנו משמעת ברמה הגבוהה ביותר. נבנה היררכיה בין כלבים, יחס בין אנשים. נלמד את הכלב שלנו את הדברים הנכונים. אז אם אתם רוצים להגיע עם הכלב שלכם לרמות הגבוהות, התקשרו, השאירו הודעה והצטרפו למחזור הקרוב. נתראה.